שאלה ראשונה. מדוע המחלוקת יכולה לקדם את האדם? ובאיזה תנאי? שאלה שנייה. איכן אנו רואים מחלוקת בעולם העליון? וכיצד היא נוגעת לחיינו? שאלה שלישית, מדוע נכון לבית צדדי המחלוקת להיות קשים, מקף עם בינה יציבה? שאלה שלישית, שאלה רביעית, סליחה. מאיכן מגיע הרצון של האדם להיות מאושר? מאיכן מגיע רצונו להיות אוהב? ומדוע הם מנוגדים זה לזה? עד כאן היום, תודה רבה.